אומרת התורה, ערוות אביך ואמך לא תגלה. אסור לראות את אבא ואמא שהם לא לבושים בצורה לא צנועה, חס ושלום. אומרת התורה, למה? כי יש כבוד, שיש מה? שיש צניעות, שיש בושה, יש כבוד. שאין צניעות ואין בושה, גם אין כבוד. ליד, אתה הולך ליד הבת שלך, אתה הולך ליד הילד שלך עם בוקסר. איך אתה רוצה שיהיה ביניהם כבוד? איך אתה רוצה שהם יכבדו אותך? את הולכת ליד הבת שלך כמו שאת הולכת, איך אתה רוצה שהיא תכבד אותך? את מכשילה אותה לכתחילה. כדוב לפני עיוור לא תיתן מכשול, את נותנת לה מכשול. את חושבת שהיא חברה שלך, היא לא חברה שלך. כשאת הולכת לידה ככה, את מכשילה אותה בחוסר כיבוד הורים. שהיא רואה אותך ככה במבושייך. שהבת שלך רואה אותך ככה. אחרי זה מה? בוכים לנו. בוכים. לא, ילדים לא מכבדים אותי. איך יכבדו אותך? לא כיבדת את עצמך מולם. לא נתתם להבין שאבא זה פה ואתה זה פה. אפילו שאתה יכול להיות חבר שלו, אבל הוא לעולם לא יהיה חבר שלך. אין בעיה להיות סחבק עם הילד ככה בהיקף וזה, אין בעיה. הכל בסדר. אבל להפוך את זה ככה? אני אספר לכם. אני הייתי בחיל האוויר. הייתי המון שנים בחיל האוויר. המון. יש בחיל האוויר חדר אוכל סדירים, חדר אוכל נגדים, חדר אוכל קצינים, חדר אוכל טייסים. אף פעם לא הבנתי למה, כולם אוכלים אותו אוכל. למה? שיש דיסטנס, יש כבוד. שיש דיסטנס, שיש בושה, יש כבוד. שאין בושה, אין כבוד.